רציתי לגנוב שתי דקות מזמנכם לפני שנתחיל את האירוע, קצת לספר לכם על הקבוצה, מה המטרה שלה, ועוד דבר כללי זה, יש פה לוח, מי שככה חברות, כך פנו אלינו באופן אישי, חברות שמחפשות מינוח חדש שהם פולסטאקרס, אז תרגישו חופשי לרשום. יהיה הפסקה בין ההרצאות, אז מי שרוצה אולי להציג את החברה שלו לשתי דקות, אז בהפסקה או משהו כזה, אז הוא יכול לעשות את זה ולספר על הצורך שלהם. הוא ראה לנו לקהילה, מי שמחפש, רוצים לעשות matchmaking מבחינת הדברים. אנחנו מתמקדים בפולסטאקרס בגלל שאנחנו מרגישים שעולם הפיתוח יותר ויותר מתפתח במצב שבו מצפים למפתחים להיות מאוד מאוד עצמאים, לעשות הרבה דברים. גם ללכת לפרונט-אנד, גם לבק-אנד, גם... זה אנחנו. תיקל. כאילו, אנחנו נדבר באופן כללי. אתה רוצה הקדמה על תיקל? אני מרגיש, אין בעיה. אני לא מכיר את הקשר הזה, מישהו אחד או שניים. ניסינו לא לעשות את זה פלטפורמה שיווקית, אבל אני אעשה את זה בקצרה. תיקל זה חברת מומחים, קרוב ל-100 איש. אנחנו עוזרים לחברות הייטק להתמודד עם טכנולוגיה ועם פיתוח. אנחנו מצטרפים לצוותים שלהם ועוזרים להם בתהליכי הפיתוח. זה לאורך כל המחזור החיים של הפיתוח. זה כולל כמה דומיינים, אנחנו מחולקים לכמה קבוצות עבודה. ביניהם זה Java, JavaScript, DevOps, Ruby ואפילו .NET. הרוב התחום שלנו הוא Open Source, ואפילו בתחום הזה של .NET ו-Open Source. חלק מההתפתחות שאנחנו מרגישים בתחום הפיתוח, החלטנו לשים דגש על המושג הזה שנקרא Fullstackers ולנסות לקדם אותו פה בקהילה. זה נתן לך תשובה? אוקיי. אז אנחנו מרגישים שהאתגר היום בפיתוח הוא לא פשוט. הרבה מפתחים צריכים להתמודד עם הרבה אתגרים, וביניהם זה front-end, back-end, אם זה הדאטאבייס, אם זה infrastructure, ואם זה אפילו server operation. זה לא מרחיק אותנו מהמומחיות שלנו. זה לא אומר שאנחנו צריכים לצאת מהמומחיות או שאנחנו צריכים לשאוף לג'נרליזם. זה אומר שאנחנו יוצאים מתוך המומחיות שלנו למרחב הזה שנקרא פולסטאק, ומשם אנחנו מעשירים את הידע שלנו, כי כבר זה נהיה מאוד קשה לעמוד בקצב הטכנולוגי. אם אנחנו נסתכל על כמות הריפוזיטוריז בגיטאב, על תוצרים שיוצאים בכל מיני ריפוזיטוריז של בינאריז, אם ננסה לעקוב אחרי Hacker News מבחינת הסטוריז, אם ננסה להתמודד עם כמות הפלטפורמות שאנחנו צריכים לדעת, כמות הטולס שאנחנו יודעים, ועם כמות השפות והפרמורקים, כדאי לנו לדחוף ולנסות להיות מה שאנחנו קוראים full stackness. אז זה המטרה של הקבוצה, אנחנו ניפגש פעם בחודש, בהתאם להרצאות שירות ונחליט על המיקום, בהתאם לגודל של המשתתפים. היום באירוע אנחנו נתמקד בג'אבסקריפט. ג'אבסקריפט זה היום שם חם, HTML5 ג'אבסקריפט, זה כל דבר כמעט עושים בג'אבסקריפט. ורצינו לקחת את השפה הזאת שכל כך מזוהה עם ה-UI ועם הפרונטן, ונסות להראות איך היום לוקחים אותה לאורך כל השכבות, ואיך היא מופיעה בכל השכבות, וגם קצת מציגה את תחום של הפולסטאק, קצת בתפיסה קצת יותר צרה. אנחנו נתחיל בהרצאה של רן, שהוא ייתן סיפור אישי של מה זה להיות פולסטאקר מבחינתו, אחרי המון שנים של פיתוח ועשייה, אפילו קצת איך הוא התפתח לכיוון הזה. אנחנו נמשיך בהרצאת נוספת של אורן, שינסה למקד אותנו למה JavaScript ולמה היא השפה שתעזור לנו קצת להתמקד יותר. אנחנו קצת לקחנו אנלוגיה שמי שהיום בפולסטאק, אז יש לו, הוא יכול להיכנס להפרעת קשב וריכוז מאוד פשוטה, ונראה לנו שג'אבסקריפט אולי זה הריטלין הקרוב לזה, אז זה איזשהו ניסיון להציג את זה. ונמשיך בהרצאה של רועי, חלק מהקונטריביוטרים של מין היום. הוא יציג לנו מה זה אומר היום בתחום של פולסטאק, הטולסט. זה קצת אחרת ממה שאנחנו רגילים. זה לא ה-ID שאנחנו מכירים ואנחנו רוצים להשתמש בו, זה איזשהו סגנון
עבודה ופיתוח אחר שמצריך מאיתנו לבנות לעצמנו את הסט כלים שאנחנו משתמשים בהם. אנחנו ניקח הפסקה, בהפסקה הזאת מי שרוצה תוך כדי לפנות אליי ולקחת איזה שתי דקות ולתת משהו על החברה שלו ומה הם צריכים, אז נעשה את זה, אם לא ילך פעם הזאת אז פעם אחרת. ואחרי זה אנחנו ניכנס להרצאה יותר ארוכה של 45 דקות, שבה אסף ייקח אותנו במסע של קוד, של תכנון, של בחירה, של אפליקציה שהולכת end-to-end ב-JavaScript. מאוד חשוב שהתפיסה שלנו באירועים זה פתוחה, אתם יכולים לשאול שאלות, כמובן אם יסיתו את הדיון אנחנו ניקח אותם לאחר כך, אנחנו ניתן זמן לשאלות בין לבין. וזהו, נתחילה. טוב, נעים לכולם, נעים מאוד להכיר, אני רן. היו אמורות להיות לי 20 דקות, יש לי 15, אז אני פשוט אדבר יותר מהר. סבבה. אז בתורך, זה הטוויטר שלי, רוורסים זה פודקאסט, אני ארחיב עליו קצת בסוף, שאני מריץ כבר כמה שנים, יכול להיות מעניין. אז מה זה פולסטאק, או במילים אחרות, מסע למוחו החולני של מפתח פולסטאק? אז קצת עליי, ביום ממוצע אני מתעסק עם CSS מכל סוגיו, SAS, LS וכולי, JavaScript בכל כיוון, סרבר, קליינט וכל מיני דברים מוזרים אחרים. דוחף ביטים לתוך דאטאבייסים, מונגו, קסנדרה, MySQL, הדופים וכולי, אוטומציה של דיפלוימנט ושל פרוביז'ינינג ו-AWS באמצעות שף, פאבריק וחיות אחרות. ומוניטורינג, אני קורא לזה גרפייט, במקרים אחרים, קופרג, ניורליק וכל מיני מפלצות. אז שאלה. כן. ואני אוהב את זה, ואני מאוד מאוד נהנה מזה. אני מאוד נהנה מהרב גוניות הזו שיש לי בכל יום. אז מה אני? פולסטאק. יפה, כל הכבוד, שתי נקודות. אז מה בעצם נדרש, או אני אעשה את זה יותר כמו מסע אישי, מה לדעתי נדרש כדי להיות מפתח פולסטאק וגם ליהנות מזה? אז אני חושב שדבר ראשון שאני, זאת אומרת, לקח לי זמן להבין, אבל בסופו של דבר אני מקווה שהבנתי והבנתי את הדבר נכונה, לא נולדים פולסטאק, כלומר לא מסוגלים אוניברסיטה ובוחרים מקצוע שהוא נקרא פולסטאק, אבל פה זה משהו שגדלים לתוכו. אז איך גדלים לתוכו? וזה לוקח זמן. אני דרך אגב, טוב, אני אעשה אחר כך קצת סקירה היסטורית, אבל אני חושב שאני מפתח, זאת אומרת, נקרא לזה מפתח מקצועי, 15 אולי 17 שנים, ולפני זה הייתי ילד, אז עשיתי כל מיני שטויות, אבל ממש מפתח בתשלום מעל 15 שנים, ובשנים הראשונות התמחיתי. התמחיתי בהרבה מאוד דברים שונים ומשונים. רוב תחילת הקריירה המקצועית שלי עשיתי בחברת מייקרוסופט, שם התמחיתי ב-DNS. ידעתי לעשות את כל הסוגים של ה-DNS, DNS spoofing, DNS, secure DNS, reverse DNS, וכל מה שקשור בזה עשיתי בערך שנה שלמה רק DNS, יצא לי מכל החורים. כשסיימתי את זה, עברתי להתמחות במשהו אחר, HTTP. ועשיתי HTTP מכל הסוגים במשך שנה בערך, וגם כשזה יצא לי מכל החורים, עברתי לעוד פרוטוקול רשת אחר ועוד פרוטוקול ופרוטוקול, כלומר, עשיתי כמה התמחויות מאוד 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 ספציפיות, כל אחד לקח לי בערך שנה פחות או יותר, והכרתי את הנושאים האלה מצוין, והאמת שחשבתי שאני סקיורטי. עד שבשלב מסוים החלטתי שנמאס לי לשבור, זאת אומרת, במייקרוסופט עסקתי בעיקר בסקיורטי ובעיקר בחלק ה... בוא נאמר, פחות חיובי של סקיורטי. באיזשהו שלב נמאס לי לשבור דברים, אמרתי, אני רוצה לבנות דברים במקום לשבור אותם. אז התחלתי לעשות, פה לא רואים את זה בשקף, אז אני אספר לכם, התחלתי לעשות פיתוח ווב, ואז כשראיתי שאני עושה פיתוח ווב, הבנתי שאני בעצם צריך לעשות פיתוח בקאנד, כי זאת הייתה חברה קטנה, והבנתי שאני גם צריך לעשות מוניטורינג וכו'. כלומר, התחלתי לעשות, בחברה הבאה, התחלתי לעשות דברים שהם מאוד, הרבה הרבה יותר שטחיים. אז עשיתי משהו אחד באופן שטחי, ועשיתי עוד משהו באופן שטחי, ועשיתי עוד משהו באופן שטחי,
וכך למדתי עוד כמה נושאים, לא באותו עומק, כלומר, אני חושב שעד עכשיו הפרוטוקול שאני מכיר הכי טוב, ואולי שני הפרוטוקולים שאני מכיר הכי טוב, זה DNS ו-HTTP, למרות שעברו כבר מעל 10 שנים מאז הפעם האחרונה שנגעתי בהם, לפחות באותו עומק כמו שהיה אז, ועדיין זה לצערי נחרט בזיכרוני. וזו דרך אחת זאת אומרת, התמקדות מאוד עמוקה בכמה ורטיקלים, ואחר כך נקרא לזה חפיפניקיות בכמה ורטיקלים אחרים. אני חושב מאוד כיוונו אותי לכיוון הזה של להיות פולסטאק. עוד משהו שמאוד מאוד עזר לי זה כל מיני פרויקטים שהם out of band. כל מיני פרויקטים שהם מחוץ לעבודה, תחביבים. גם היום יש לי איזה כל מיני פרויקטים צדדיים, ואני מאוד נהנה לעשות אותם למרות שהם לא קשורים לשום דבר שמכניס כסף או יכניס כסף בעתיד. ובטח לא קשורים לעבודה שלי. ואני חושב שהדוגמה הכי טובה וההזדמנות בעצם הכי טובה לעשות את זה זה פרויקטים שהם open source. לא בא מתוך האידיאולוגיה של תתרמו קוד לעולם כדי שהעולם יהיה יותר טוב, אלא משהו מאוד מאוד אישי, דרך מאוד פשוטה אני חושב, לבוא ולשפר את עצמכם, להוציא את עצמכם מהקומפורט זון, ולעבוד עם מפתחים אחרים. ברגע שעושים את זה אני חושב שלומדים הרבה מאוד דברים שאין לכם הזדמנות לעשות אותם, ללמוד אותם בעבודה השוטפת. וזה מביא את הנקודה הבאה. אני כל פעם הקפדתי לצאת מהקומפורט זום שלי. כל פעם הקפדתי להזיז את הגבינה. כל פעם שהרגשתי שנוח לי, כשהיה לי נוח עם DNS, הייתי חייב לצאת מזה. כשהיה לי נוח עם HTTP, הייתי חייב לצאת מזה. כשהיה לי נוח עם פיתוח ווב, הייתי חייב לצאת מזה. חלק מהדברים גם חזרתי להם אחר כך. אבל כל הזמן הקפדתי להזיז את הגבינה של עצמי, אף פעם לא לשבת ולהתבסס באיזשהו מקום. ואני מודה ומתבטא שזה עניין של אופי, אני חושב שיש אנשים שזה נוח להם זה ויש כאלה שלא. יש אנשים שנוח להם להתמחות במשהו אחד, ואני לא חושב שיש בזה דרך אגב שום דבר רע. אבל אני מנחש שרוב האנשים שנמצאים פה כן רוצים להיות רוחביים, אז לפחות הפטנט שלי זה כל פעם באופן יזום לאתגר את עצמי וללכת לדברים שאני לא מכיר. ובסופו של דבר להבין שאי אפשר להיות מומחים. זאת אומרת, אפשר להיות מומחים בתחום אחד, שניים, אולי שלושה, אי אפשר להיות מומחים בכל התחומים. מפתח פולסטאק הוא לא מומחה. כלומר, הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד, מה הכלים מתאים ביותר לזה וזה, אז אני יכול להגיד, לא, כי יש לי תחושה שזה יכול להיות X, אבל אני לא מומחה בתחום, ובדרך כלל מה שאני יכול לעשות זה להפנות אותם הלאה למישהו שאני כן מכיר שהוא מומחה, במקרים בודדים, אני יכול לתת תשובה שהיא סמכותית. אז אני חושב שצריך להבין שמפתח פולסטאק הוא לא מומחה לכל התחומים. הוא בגינר בכל התחומים, ויש כמה תחומים שבהם אולי יכול לתת את הפסיקה הסופית. דברים שאני אוהב. אז אני אוהב להבין את כל התמונה. כשהייתי מקבל צעצוע, כשהייתי ילד, דבר ראשון הייתי מפרק אותו. לא הייתי משחק בו. בעיקר צעצועים אלקטרוניים הייתי מפרק, בודק לאן המעגלים מחוברים, מה עושה כל כפתור, בעצם לרמת המכניקה הפשוטה שהייתה לי בידיים, ובעצם לרמת המכשירים שהיו לי, הייתי מפרק כמה שאני יכול, בחלק מהמקרים הצלחתי להרכיב, אבל זה לא כל כך שינה לי, כי הסקרנות הייתה, הסקרנות של איך הצעצוע עובד הייתה יותר גדולה מסקרנות של לשחק איתו באמת. ההורים שלי לא כל כך אהבו את הגישה הזאת, אבל אני מקווה שבסופו של דבר הם סלחו לי. אז אני אוהב להבין את כל התמונה, אני לא אוהב להיות בורי קטן, וזה שוב עניין אישי, זאת אומרת, אני לא בא לומר שבורי קטן זה לא טוב, אבל אני רק אומר מה לי באופן אישי יותר מתאים, ואני אוהב לעשות לדלבר או שיפינג של קוד, שיפינג של מוצרים חדשים, ולקבל הכרה על זה שעשיתי את זה. תכף אני אסביר למה זה קשור. ודברים שאני לא אוהב, אז אני לא אוהב לכתוב קוד ולזרוק את זה על מישהו אחר שיריץ אותו. אני לא אוהב לשמוע ממישהו אחר ש... היי, בן אדם, הקוד שלך מפשל בפרודקשן, זה כאילו, מבחינתי, זה אלבון מקצועי, זה הדבר הכי מבאס שיש שיכול לקרות לי. ואני לא אוהב לדחוף קוד ולברוח. אז למה זה קשור? אז לטעמי, התכונות האלה הם אלה שהובילו אותי להיות מפתח פולסטאק. כי אני אוהב לראות את כל התמונה, ואני אוהב לקחת פיצ'ר מ-0, כולל גם הגדרת המוצר, הגדרה של הפיצ'ר, לקחת הפיצ'ר מ-0 עד 100 או 200 או כמה שצריך, ולהביא אותו בסופו של דבר ללקוחות. זה מה שגורם לי סיפוק.
זה מה ש... זאת אומרת, בשביל זה אני בא לעבודה. ושוב, אני פעם אחרונה אני מקבל הרצאה הזו, אני אגיד זה עניין אישי לחלוטין. אני לא אומר שזו הדרך היחידה לחיות את המפתח, אבל זה מה שעושה לי נעים בגב. אז המסקנה היא שאני פשוט הייתי חייב להיות פולסטאק דיבלופר. זו מסקנה בדיעבד כמובן, זה לא משהו שידעתי מראש, אבל בסופו של דבר הגעתי למסקנה הזו. קצת היסטוריה של איך גדלתי לתוך זה, סיפרתי לכם קצת מההיסטוריה, אני אספר קצת יותר בהרחבה. אז התחלתי בתור מפתח של, לא יודע, AS400. מישהו עבד פעם עם AS400 ועם RPG? כן, עדיין עובדים עם זה, נכון. אז התחלתי בזה, באיזושהי חברת לוטק שעושה קופסאות פח, כאילו הייתי במשרד שלהם, האחורי. מלא רעש מסביב, מלא פיח, מלא זה, ואני הייתי כאילו מפתח על מחשב שהוא מעשן מהמסך, ככה. לא מעניין, אבל זו הייתה ההתחלה. אחר כך הייתי מפתח באיזו חברת אינטרנט קטנה. הבקאנד שלנו היה בשפה שנקראה קשה סקריפט. ואכן כך היו הדברים. והפרונטנד היה בג'אבסקריפט, זה למעשה היה המפגש הראשוני שלי עם ג'אבסקריפט. זה היה בערך בשנת 97 או 98. אחר כך הייתי איש סקיורטי במייקרוסופט, ולמרבה ההפתעה את רוב הקוד שכתבתי בשפה שפעם קראו לה ג'אבסקריפט, היום פשוט קוראים לה גם ג'אבסקריפט. ולמה עשיתי את זה? למרות שרוב החברה כתבו ב-C, C++, C-Sharp נכנס אז, זה היה בימים הראשונים של C-Sharp. אני סניתי קומפיילרים, אני סניתי את הזמן שלוקח להם לקמפל קוד, ומה שהיה נחמד ב-JavaScript זה שלא היה צריך לקמפל, היה פשוט צריך לכתוב, זאת אומרת, כמובן שיש מוצרים שאי אפשר לכתוב ב-JavaScript, אבל הרבה, את כל הטסטים שלי למעשה כתבתי ב-JavaScript. בטסטים דיברו עם אובייקטים שהם אובייקטים בווינדוס, אבל נכתבו בעצמם ב-JavaScript, וזה היה תענוג. אני לא יודע אם מישהו תחזק אחרי את הקוד הזה, אבל אני לפחות נהניתי, וזה המפגש, זה הפעם הראשונה שבאמת כתבתי JavaScript במסות, ומאוד אהבתי. אחר כך הייתי מפתח בחברת ווב, בעיקר התעסקתי, זה היה הימים הראשונים של פרוטוטייפ JS, אם מישהו עדיין זוכר אותו, כבר די נעלם מהעולם. פרוטוטייפ JS, סקריפטקולוס וכהנה וכהנה. אחר כך עבדתי בגוגל, אז בעיקר השתמשתי בספריית קלוז'ור, שהיא ספריית JavaScript בתוך גוגל, עוד לפני שנפתחה החוצה. עבדתי... כן. ואז גם למעשה לימדתי JavaScript ממש כמקצוע אקדמי בטכניון, זה לא ככה, זה לא... אני לא חושב שהיה המשך גדול לזה, אבל תתפלו שגם זה קרה בטכניון, זאת הייתה שפה, אולי זאת אומרת, אני מניח שגם היום, אבל מרצה שהוא מאוד מתעניין בשפות תכנות, מאוד מתעניין בשפות מבוססות פרוטוטייפ, וג'אבסקריפט התיישבה לו מצוין במשבצת, אז אני הייתי הפרייר התורן שלימד את השפה בשבילו, כי הוא, חוץ מהתיאוריה, לא כל כך הכיר את השפה. עשיתי, האמת שלא לא רשמתי פה, אבל גם עשיתי לא מעט עבודת אקשן סקריפט, שלמעשה די דומה לג'אווה סקריפט. גם זה עובדה מצערת, אבל מה לעשות, זו ההיסטוריה. זה מה שהיה פעם כדי לעשות וידאו. אחר כך עשיתי קצת בקאנד, ששם לא היה הרבה ג'אווה סקריפט לצערי, אבל עשיתי גם פרונטאנד, בעיקר התעסקתי עם XJS, jQuery וחברים. עשיתי הרבה עבודת אינפרסטרקצ'ר, כל הדברים האחרונים זה ב-Outbrain, והאמת שההיסטוריה הזו מפסיקה בערך לפני 6 שנים, בשש שנים האחרונות עשיתי הרבה ומסוגים שונים ובשפות שונות, אבל אני חושב שבכל המקרים JavaScript ליוותה אותי יפה מאוד לאורך הדרך. אז מה אני עושה היום? Java, JavaScript, Python, Ruby, דאטאבייסים כמו MongoDB, MySQL, Cassandra, Hadoop, עבודה עם Node.js, עם Meteor, עם Angular, עם Chef, Fabric, וכדי לארגן את כל הבלגן הזה, כתבתי את זה. אז באיזשהו שלב הרגשתי שהמוח שלי מתפוצץ, שאני נתקל בעוד פרמבורג חדש ומדיד. איך אני אדע אם הוא טוב, איך אני אדע למה הוא טוב, איך אני אדע מה עושים איתו, מי משתמש בו, באיזה use case הוא מתאים ובאיזה use case הוא לא, כי התשובות הן בדרך כלל לא בינאריות. התשובות היא, הפרמבורג הזה מצוין ל-use case אחד, הוא לא כל כך טוב ל-use case אחר. אז כשהרגשתי שהראש שלי מתפוצץ, הלכתי ולמעשה התחלתי את אחד התחביבים שלי שנקרא DevDev, וזה הלוגו הזה.
אז אתם מוזמנים להיכנס, זה בסך הכל די התחלתי, התחלתי זה לפני כמה חודשים, devdev.io, זה הדומיין, זה למעשה איזשהו ניסיון לעשות סיווג והשוואה ואיזשהו head start למי שבא להתעסק עם טכנולוגיה X. אז יש לנו למעשה אינדקס של טכנולוגיות, כרגע אינדקס לא גדול, מוזמנים להיכנס, להוסיף את שלכם, וזה עוזר לי, ואני מקווה שגם יעזור בעתיד למפתחים אחרים, לעשות קצת סדר בבלגן הזה של מגוון הטכנולוגיות והפרמורקים. זהו, אז אנחנו כבר ממש לקראת הסוף, והשאלה האחרונה שבעצם יש לי לשאול זה מה אתם או מה אתם רוצים להיות? רקון או קואלה? מה ההבדל בין רקון לקואלה? אז רקון מסתבר שהוא אוכל הכל. הוא אוכל בשר, הוא אוכל צמחייה, הוא אוכל זבל, הוא אוכל מסעדות פאר, הוא אוכל כל מה שהוא מוצא, מה שהוא רוצה, והרבה. קואלה אוכלת רק אקליפטוס. כל הסוגים של אקליפטוס, אבל רק אקליפטוס. אז באלגוריה הזו, רקון הוא הפולסטאק, זה שאוכל את כל הזבל, וקואלה זה הענין הטעם שאוכל אך ורק אקליפטוס, ואני חושב ששתי הבחירות הן לגיטימיות לחלוטין, זו רק שאלה של מה יותר מתאים לכם להיות, רקון או קואלה. ודקה לפני סיום אני רק אעשה פלאג אחרון אישי, אז הזכרתי מקודם שאני מקליט פודקאסט שנקרא רוורסים, אז מוזמנים למצוא אותו ברוורסים.com, ואני גם מארגן כנס שהוא הולך לקרות, זה 24-25 לפברואר, הוא יהיה ממש פה, הרשמה טרם נפתחה, וזה הדומיין, summit2014, reversing.com. זה הכל, תודה רבה.